אני יעל, אני עורכת דין במקצועי. לפני 4 שנים חליתי והגעתי לשיקום בתל השומר במצב של מוזנת בצורה מלאכותית ולא מסוגלת להזיז ידיים ורגליים. לא יכולתי לשבת, לא יכולתי לעשות שום דבר בצורה יציבה. המענה הכי טוב שיש כדי לא להישאר בבית ולהיחלש זה באמת עזרה למרפא, שזה הצלה. הגעתי לכאן, מצאתי פה בית חם, מקום נפלא, באמת, שקדמתי פה בצורה מדהימה. תביא להם את התקווה, ארים ראשי, אשא עיניי אל הערים במרחקים. אני הייתי שחקנית כדורסל עד לפני 4 שנים בנשים הבריאות. ולשחק כדורסל בלי, כאילו, בלי יכולת עם הידיים, זה הרי משחק עם ידיים. אז העבודה שלי במיוחד היום היא עבודת הגנה קשה, שאני מאפשרת לחסום שחקנים, שהשחקנים הגבוהים והחזקים ייכנסו מכדורסל, וגם זורקת ביכולות שלו את התנועות שיש לי, מלמטה כלפי מעלה, לא ברמת ידיים כלפי הסל. לא חלמתי לפני 4 שנים, את האמת, אני לא יודעת אם רציתי לחיות בכלל. היום כשאני במקום הזה, אני פשוט לא מאמינה שכמעט ויתרתי. עם הרבה עבודה ותמיכה וליווי ואהבה, אני היום מנהלת חיים עצמאים מלאים. אני משחקת בקבוצות כדורסל, משחקת טניס, משחקת טניס שולחן, מסוגלת ליהנות מכל סוגי הספורט ולשרת את עצמי, להגיע ממקום למקום, לעבור עם המגבלות. ארים ראשי, אשא עיניי אל הערים במרחקים וקולי. וזו הגדולה של המקום הזה, שנתנו לי להרגיש שווה, טובה, והביאו אותי גם לבצע דברים, לא סתם להרגיש בלי קבלות. וזה המקום והזמן להודות לכולם, ושימשיכו לעשות את מה שהם עושים, זה פשוט להציל חיים.